מדינת ישראל עשתה לה שם עולמי בתור מדינת החדשנות, סטארט-אפ ניישן. לא הגיע הזמן להראות שאנחנו יכולים להוביל גם בנושא ממשל וחקיקה? מה לגבי הקמת ממשלת סטארט-אפ? ממשלה דיגיטלית טהורה כתחליף לזו הייצוגית? ואולי קבוצות ממשל שכונתיות או בית ספריות לפי קבוצות גיל וכן הלאה? נו, מי מרים את הכפפה? אתם מוזמנים לשתף עם המשפחה, החברים וגם איתנו כאן בקהילה. כי אפשר לשנות, אפשר להשתנות, ואפשר שיהיה טוב יותר לכולם.